שלום, ברוכים הבאים לטכניקום, הטכני, תוכנית וידאו בלוג חדש שלי ושל דותן שכטר. מה קורה דותן? היי, בסדר, מה נשמע? אז כן, תוכנית חדשה, מזל טוב. כן. אפשר להתחיל. אנחנו קצת במתכונת טיפה שונה. מה זה טיפה שונה? תוכנית חדשה, זה לא שונה, זה חדש. ונתחיל בעצם עם ככה סקירה של חדשות טכנולוגיה ואינטרנט. בואו נדבר על איזושהי ידיעה שמגיעה מהתחום של אנונימוס והאקינג. מנהיג של אתר לולסק, לא אתר, נכון? זה קבוצה, קבוצת לולסק. קבוצה, כן. מסתבר שהוא פעל להעביר מידע ל-FBI. לולסק זה קבוצה של האקרים. בוא תרחיב על הסיפור הזה, ומה בעצם... לולסק היא, כמו שאמרתי, קבוצה של האקרים. יש לה עבודות שהיו להם עם אנונימוס, קבוצת האקטיביסטים. כן, הם עבדו ביחד. מה שקרה לאחרונה זה שעצרו מספר חברים בלולסק, ויצאה ידיעה שהמנהיג ככל של לולסק עבד עם רשויות, בעיקר עם ה-CIA וה-FBI, שהוא עבד איתם והעביר להם מידע במשך כמה חודשים. הם אוהבים לעבוד ביחד עם כל מיני גורמים, אני מבין. פעם אנונימוס, פעם FBI. לא, בעצם מה שאנחנו מדברים זה שבעצם כאילו מין סוג של חפרפרת בעצם, זה מה ש... כן, ככה זה נראה. כן, ככה זה נראה כרגע, וזה מה שנראה, אבל יכול להיות שיש אפשרות שטוענים, אנונימוס, טוענים שהם ידעו על זה, על זה שהמנהיג הספציפי הזה עבד עם הרשויות, והמידע הזה אולי, יש סיכוי שהמידע שהוא נתן להם הוא לא... הוא לא טוב. זאת אומרת שהם הטעו אותו. יש אפשרות כזאת, כן. כרגע זה הכל עדיין בתהליכים, וזה רק יצא, אז זה עדכונים. אגב, ברמה של באמת, כמה לולסק זה ארגון משמעותי, זה קבוצה משמעותית, כמה, איזה פעולות נגיד מוכרות הם עשו, כמה באמת הם גוף, אתה יודע, שעושה רעש. מה הם נוכחים שלהם? היה להם... לאחרונה זה הם היו קבוצה, הם היו הרבה יותר פעילים לפני בסביבות שנה. היום הם קצת פחות פעילים, היום שומעים יותר על אנונימוס, אבל היו להם התקפות שונות לפני בסביבות חצי שנה, שנה, שעל שהם גנבו מסמכים מכל מיני חברות, מ-NBC ומ-AT&T, הם פרצו אליהם וגנבו כל מיני מסמכים, אבל היום יותר הפעילות יותר סביב אנונימוס. הקבוצה יותר פעילה היום. זאת אומרת שהם כאילו השתלבו עם פעילות של אנונימוס, זה בעצם מה שהם עשו. כן, כמו שאמרתי, היה להם שיתוף פעולה מסוים. אני מבין לא יודע איך לקרוא לו, אני רואה פה איזו תמונה גדולה שכתוב עליה טרייטור. זה סאבו? זה המנהיג כנראה? זה האיש שנחשד בבגידה בעצם? כן, זה מהפרטים שיצאו אלה, זה המנהיג של סאבו, כן, זה השם שלו, סאבו? זה השם האונליין שלו. אוקיי, ובעקבות זה אנונימוס תקפה את פנדה, נכון? כן, פנדה... אגב, כמה מעצרים, כמה חברים של לולסק, וכמה חברים מדובר, כמה אנשים נעצרו? מהחדשות דובר על בסביבות 25 חברים של באנונימוס ובלולסק, אבל כן, הפריצה שהייתה... התגובה בעצם, התגובה שלנו. כן. כן, כמו תגובות קודמות שלהם שהיו, היא פריצה לפנדה סקיורטי, שהם
יצרניות של פנדה אנטיווירוס, שיחסית פופולרי. התגובה באה בעקבות, הם טענו, חברי אנונימוס, טענו שהחברה העבירה פרטים דרך המוצרים שלהם, העבירה פרטים על, על חברי אנונימוס לרשויות. זה ממש, אתה יודע, נראה לי סוג של חתול ועכבר, זה כבר כמה, בשבועות האחרונים אנחנו מדברים באמת על סוג של מרדף של ה-FBI סביב אנשים של אנונימוס, זאת אומרת, זה משהו שהוא כבר תופס תאוצה, קצת, אתה יודע. כן, זה, והזכרתי את זה בתוכניות הקודמות, שזה משהו שזה קשה מאוד לא של הטכנית, תוכניות כן, זה קשה מאוד, קשה מאוד לסגור את זה, את כל התנועה הזאת, כי זה בעצם אנשים עם ידע וחיבור לאינטרנט, זה כל מה שצריך, ולפעמים אפילו לא כל כך הרבה ידע, אם הם פשוט מפעילים מתקפת דידוס, לדוגמה, התקפה לאתרים מסוים. זה גם מאוד מפוזר. זה מבוזר. זה מפוזר ומבוזר. זה, כן, זה כל העולם, והתקשורת היא, כמובן, היא underground, דרך כל מיני רשתות למיניהם, אבל בגלל זה קשה מאוד לסגור את התנועה הזאת. כן, אוקיי, בוא נעבור הלאה. IBM מאפשרת לנו להתחבר לענן דרך דיסק און קי, דרך חיבור את קן USB, שאגב אין הבדל ביניהם, זאת אומרת. אז מה הסיפור פה, מה החידוש בעצם? החידוש הוא ש-IBM הדגימו אב טיפוס שלהם של טכנולוגיית אבטחה, שאמורה להתחיל את המחשב מהענן. בעצם להתחיל אותו, מחברים את החיבור USB הזה, והמערכת הפעלה עולה אל הזיכרון של המחשב דרך מערכת הפעלה שנמצאת בענן. זה יכול להיות Windows או Linux, זה מיועד בעיקר לחברות שרוצות להריץ מערכת הפעלה מאובטחת יותר בענן ולאפשר לעובדים שלהם לקבל גישה למערכת הזאת. סוג של כמו VPN כזה בעצם? זה, הרעיון הוא, זה יותר דומה ל... או שאני לא קשור את זה. זה יכול, אפשר לראות את זה בתור אולי מתחרה מסוים ל-VPN, כי VPN יש מערכת הפעלה שמותקנת, או על הפלאפון, או על הלפטופ, ואתה יכול לגשת מרחוק בצורה מאובטחת לרשת אחרת. הרעיון הוא פה שהמערכת הפעלה עולה על המאותחלת על המחשב מרחוק, דרך הענן. זה יותר כיוון כמו... זה הפוך. זה לא מקומית, זה מענן, האבטחה מגיעה מענן, לא מהמכשיר. כן, להעלות את זה בעצם מרחוק. זה יותר, יש מוצרים מתחרים כמו ג'ולי קלאוד, שבעצם גם מאפשרים לך לגשת למערכת מרחוק. זה הרעיון הזה של כל המסמכים שלך וכל ההגדרות שלך נמצאות על שרת איפשהו בענן, ואתה תוכל לגשת לכל זה... מכל מכשיר שכבר ניתנת. מצד שני, יש הבעיית הפתחה היא במידה ופורצים לשרתים של הענן, אז יש להם גישה לכל אותם מכשירים שתלויים בהם, לא? לא דווקא למכשירים עצמם, במידה ותלוי למה פורצים. אם אתה פורץ למערכת ומקבל שם גישת ניהול, גישת אדמיניסטרציה או גישת שורש, במקרה של לינוק, להכל, אז כן, יש לך... גישה להכל, לכל הפרטים, אבל במידה ואתה לדוגמה פורץ לחשבון אחד, אולי יש לך רק גישה לחשבון הזה, למסמכים הללו. כאילו זה מגביל אותך לאיזושהי תקיעה מסוימת או הגדרה מסוימת. כן, או תקיעה, או למסמכים, או להעלות תוכנות מסוימות. יש לך, זה נותן אפשרות למנהלים של החברה הזאת לשלוט בצורה הרבה יותר טובה על ההגדרות של המשתמשים. אגב, ואולי באמת בהקשר הזה, אני לא חושב שכל כך... אני יודע שבזמנו נורא היה חשש של המון מתכנתים ואנשי IT בעיקר, חששות מהענן בגלל בעיות אבטחה.
והיה חשש מאוד גדול. השאלה אם באמת החשש הזה לא מוצדק? החשש מאוד מוצדק. אתה כאילו מוציא את המידע שלך מחוץ לארגון. כן. כן ולא, זאת אומרת, כי הרעיון הזה של לגשת למידע מרחוק הוא לא משהו חדש, זה משהו שכבר קיים הרבה מאוד זמן, והדוגמה הזאת שהזכרת של ה-VPN היא משהו שקיים גם הרבה מאוד זמן, ה-VPN או SSH, גישה מרחוק לנתונים. הרעיון הזה פשוט של הענן זה להפוך את זה ליותר נגיש לאנשים, בעיקר לאנשים שעובדים מרחוק או עובדים בשטח. יש את כן, תמיד יש את החששות האלה שהמידע הזה שם בחוץ וזמין, ובגלל זה תמיד החברות שמספקות את השירותי הענן הללו צריכות להיות תמיד מעודכנות ותמיד לטפל בהבטחה כמו שצריך. הנה, עוד חברת ענן גוגל מוציאה שירות, אם אנחנו ככה נדגים לנושא הבא, עוד חדשות. מענן לענן. מענן לענן, לגמרי, קופצים מעננים. גוגל פליי, שירות חדש של גוגל, שאמור בעצם להיות איזשהו מין מרכז של מדיה, נכון? זה משתלב עם גם אפליקציות של שירות גוגל מיוזיק. גוגל מיוזיק, גם אפליקציות של אנדרואיד, אתה יכול לקנות שם, ו... נכון? בעצם נכון? כן, זה... מה זה כן? כן, זה חלק מה... חלק מהתחרות שלהם, בעיקר להתחרות בחברות כמו אפל, שמציעות לך את האייטונס. כן, הרעיון הוא שהכל יהיה במרכז אחד, שתוכל, באותו רעיון של הענן, שתוכל לגשת לכל המדיה שלך במקום אחד, אם זה ספרים, משחקים, סרטים, מוזיקה, הכל במקום אחד. כל ההתרכזות אבל הזאת היא לא, היא בריאה, זאת אומרת, זה לא קצת לא בריא שהכל נמצא במקום אחד? מבחינת אבטחה? מבחינת אבטחה, מבחינת פרטיות, גם פרטיות, גם פרטיות. מבחינת אבטחה, גם פרטיות. זאת אומרת, אתה יודע, פעם היה לנו המון מידע מפוזר. היום הכל דחוס לסמארטפון, ואתה יודע. כן, בגלל זה צריכים לדאוג, שאנשים צריכים לדאוג לטפל ב... לעשות סיסמאות חזקות, במידה וצריכים לעשות כמה סיסמאות. בסדר, גם סיסמאות וגם כל הדברים האלה, השאלה אם זה לא באמת מקור לבעיות, זאת אומרת, באמת יש פה בעיה מאוד רצינית שהכל נמצא במקום אחד. אני, אתה יודע, תמיד אני זוכר שגם אנחנו שמתעסקים בקוד פתוח, תמיד אחד הדברים הטובים דווקא בעניין הזה, אגב, גם אנונימוס נגיד, בהקשר הזה, זה שבעצם זה מבוזר, זאת אומרת שאין מרכז כוח אחד שאפשר לפגוע בו והכל נופל. אבל אתה יודע, נגיד גם גוגל, גם פייסבוק, זה, יש להם המון המון אנשים שתלויים בהם, מתבססים עליהם, וזה תכלס שני מקורות כוח. זאת אומרת, כל התעשייה מאוד גדולה תלויה בהם, גם מידע תלוי בהם, גם פרטיות תלויה בהם. זה האיזון הזה, זה האיזון של אנשים רוצים... כן, אבל זה צריך למצוא את האיזון הזה, זה אנשים שזה... כמה שאנשים רוצים... כן, הגולשים רוצים שזה יהיה יותר נוח ויותר ידידותי, מצד שני זה כן, זה נותן איזשהו חיסרון בצד הזה של ה... זה יותר קשה להבטח, וגם הפרטיות אולי נאבדת בצורה מסוימת בתהליך. יותר קל, אני חושב, לעקוב היום אחרי אנשים מאשר פעם. אוקיי, אייפד 3, ונעבור לנושא הבא. לא, אז הנה, אני יודע, אתה יודע, אנחנו תמיד מדברים פה על אפל, אי אפשר להתעלם מאפל, חברה טכנולוגית. יש... כן. חשפה את החושפת, מה שאמור להיות אייפד 3, אייפד HD, לא יודע מה הסיפור, ארבע ליבות, מה יש שם? יש שם איזה ארבע ליבות, ארבע ליבות ואפילו לא לב אחד, סתם. יש שם, נכון, זה אמור להיות איזה מין מפלצת. כן, הם יצאו עם, קמפיין שיווקי שלהם שהם הולכים להשיק משהו, את האייפד החדש אולי היום לחשוף אותו ב-16 זה יצא. כן, כן, מצלמה חומרה כמו עם רוב המוצרים שלהם, זה
לשפר קצת את המהירות של המכשיר, ואולי להוסיף איזשהו פיצ'ר אחד קטן, ולקרוא לזה משהו חדש. לגמרי. אתה יודע, הם מוצאים, זה כמו סוכנות דוגמנות. כל פעם יש להם דוגמנית חדשה, בלי להעליב דוגמניות. זה מאוד יפה, אבל זה די טיפש. וזה אפל, אתה יודע, אפל. כל שטות שאפל מוציאה מתחת לידיים שלה הופכת להיות איזה סיפור תקשורתי שבכל העולם מדברים עליו, אני לא מבין. תשמע, אני גם, אני חושב שאנחנו צריכים לדבר על זה גם כשמדברים על זה. קצת, קצת פסיכי שכל בלוגים של טכנולוגיה שמכבדים את עצמם נכנסים לאותה מלכודת של אפל, גם אנחנו בהקשר הזה, אבל נכנסים למלכודת הזאת, מדברים על אפל ועל קשקושים שלה. בוא נהיה כן, אני לא חושב שיש פה בשורה טכנולוגית, יש פה בשורה אולי תרבותית, כי אתה יודע מה, בוא נגיד איזה שני דברים, גם בקשר לאייפון, האייפון מייצר מהפכה בתחום הסלולר. אייפד פחות לדעתי, בתחום הטאבלטים אני לא יודע כמה הוא יצר איזושהי מהפכה, אבל אייפון יצר ואייטיונס יצרו. אבל לא בטוח שזאת מהפכה טכנולוגית, זה אולי מהפכה שיווקית וממשקית. אבל צריך להגיד שיווקית, שיווקית לא, בעיקר. גם משקית, גם משקית. חידושים. גם הזאת לא הייתה אפל, נכון. אפל מבחינת חידושים טכנולוגיים. לא, ממשקית אני אומר. בקושי. כן, כן. גם מסך מגע, לא משהו שהם המציאו. משהו שהיה קיים, גם, זאת אומרת, זה בעיקר השיווק. אפל חזקים בשיווק, כן מה לעשות. וואי, החברה, לדעתי, אם אני לא טועה, היא מבחינת רווחים גדולה, היא החברה הכי גדולה, אם אני לא טועה. יותר מגוגל ויותר ממייקרוסופט. הם שם, כן. אם אני לא טועה, אני לא... כן, כן, הם יודעים, הם יודעים לאן צריך להעביר את הכסף, וזה בעיקר למחלקת השיווק. ומחלקת, ולעורכי דין. לתבוע אנשים, חברות אחרות. אז אוקיי, בוא רק תן איזה הסבר, אם תתעדכנו בתוכנית הקודמת שלנו, בסדרה הקודמת שלנו, בסללום טק, אז תראו, דיברנו על הפרצה של חברי, מי זה היה? איך קראו להם? אנונימוס. אנונימוס. איך קראו להם? שפרצו לשיחה של FBI, איך באמת, אז אתה חושב, בוא תיתן את ההסבר הטכני, זה פינה חדשה, תלם, ההסבר הטכני, איך בעצם עשו את זה? איך בעצם פרצו לתוך השיחה הזאת של FBI? אל תנסו את זה בבית. כן, השיחת, זו הייתה שיחת ועידה בין ה-FBI לסקוטלנד יארד על אנונימוס. הפריצה עצמה הייתה יחסית פשוטה. הם פרצו לחשבון מייל של אחד מהאנשים שהיה מעורבים בזה. איך פרצו לחשבון מייל? אין לנו את כל הפרטים שם, okay. אבל הפריצה, אין את הצד הטכני כל כך, okay. אבל הפריצה עצמה הייתה לחשבון מייל, ודרך שם הם השיגו את הפרטים. אז הם פשוט נכנסו ל... היו מה, משתתף שלישי כזה בשיחה? כן, כן, ואפשר לשמוע את זה בהקלטה עצמה, שהם מכניסים בעצם את הקוד. הם פשוט ידעו את הקוד לגישה, לשיחת ועידה עצמה, ו... את החשבון, את זה הם השיגו דרך. אוקיי. טוב, עוד איזה משהו שנתקלנו, שאני יכול להגיד ככה מאיזושהי... הערה קטנה, הם השתמשו, זה יצא בינתיים מהחקירה, משהו שהזכרת קודם, הם כן, הם השתמשו בחשבון VPN בשביל לגשת לה, זה היה בעצם חשבון ג'ימייל, המייל, והם השתמשו בחשבון VPN בשביל לצורך הפריצה. זה הצד הקצת יותר טכני, אבל אין את כל הפרטים. הטכני, הטכני. צריך, אתה יודע, למתג, למתג. שאלה, האם גוגל מקדמת את עצמה, זה באמת דיון כזה שעולה כל פעם, האם גוגל מקדמת את עצמה ואת המוצרים שלה? אם אתם גולשים ומחפשים בגוגל, אתם שמים לב שתוצאות וידאו שצצות שם למעלה, הם בדרך כלל של יוטיוב, גוגל פלוס, בטח בתקופה האחרונה רואים את זה. ולמעשה, אני בלי להתכוון, יצרתי איזשהו בלוג בוורדפרס ובלוג בבלוגר, ועשיתי איזושהי בדיקה וראיתי שבאמת בימים הראשונים התוצאה הייתה רק תוצאה של בלוגר, למרות שבכלל לא הזנתי אליו תוכן, ווורדפרס לא עלה בכלל למרות שאליו הזנתי תוכן.
ואני התחלתי לראות באמת שגם באינטרנט אנשים באמת תוהים על העניין הזה ומדברים האם גוגל מקדמת מוצרים שלה במנוע החיפוש שלה. אז מה אתה אומר? כן, שומעים את הטיעונים האלה. כן, כן, זה יחסית גם קל לראות את זה. כמו שאמרת, הדרך הכי טובה לראות זה לראות שהיוטיוב בהחלט קופץ שם עם סאמנלים, עם תמונות של הוידאו, שזה כמובן מושך יותר תשומת לב, ויש את לאחרונה את האפשרות שגוגל הוסיפו להציג תוצאות חיפוש מאנשים שנמצאים, שהם חברים שלך בגוגל פלוס. ולהראות את התוצאות האלה בהתחלה. וגם פה היה סיפור שגוגל מול פייסבוק היה איזה קלאש, שגוגל לא סורקת את פייסבוק, נכון? בטענה שהיא אמרה שזה גן סגור בעצם. נכון, היה סיפור כזה. כן, אבל זה... שהם ביקשו מפייסבוק לתת להם לסרוק את מה שקורה בפייסבוק, ופייסבוק לא אפשרו להם, אז הם פשוט... היה להם גם סיפור עם טוויטר, שטוויטר רצו לחסום להם את הגישה. כמובן שהם מבינים שזה שירות מתחרה בסופו של דבר. ובסוף באמת טוויטר, אם אני לא טועה, לא נסרקת עכשיו, נכון? יש פרטים, אבל כן, זה לא... זה לא כמו פעם, שזה היה בפרטים יחד. כן. הם בעיקר מקדמים את הפרטים מגוגל פלוס היום. אם במידה ומפעילים את זה, הרבה מאוד פרטים של אנשים מגוגל פלוס חברים מופיעים בהתחלה. בהחלט אפשר לראות את זה. אגב, גוגל פלוס אני חושב קצת הוא פחות מאכזב מבאז ווייב, אבל... באז ואפילו אורקוט. אפשר להזכיר ארוכות שגם אנשים בטח שכחו. בהודו, לא בברזיל, לא? זה גדול בהודו ובברזיל, כן. אבל זה אורקוט ובאז בהחלט היו הניסיונות הקודמים של גוגל. אולי פעם שלישית גלידה אולי עם גוגל פלוס. אורקוט עדיין, כן, הם עדיין קיימים והם גדולים בעיקר בברזיל ובהודו. אבל שאר העולם זה... לא ממש תופס. ואולי אנחנו נראה, כן, אנחנו אולי נראה שבהמשך שגוגל או שהם יעבירו אנשים לגוגל פלוס או שהם לאט לאט אולי הם יחברו מתישהו את השירות הזה, כי זה בעצם גוגל פלוס הוא התחליף. למרות שאני מוכרח לציין שאני לא ממש, בעברית אני לא כך רואה פעילות שם. בינתיים הם, לפי המספרים שגוגל מספקים, זה באזור המאה, לא, באזור המאה מיליון משתמשים. אבל פעילים או רשומים, אתה יודע, זה תמיד... זה כמו שפייסבוק נותנים את המספרים שלהם. אבל שוב, אם מסתכלים על זה, אתה יודע, בפחות משנה מאז שזה הוכרז, אז יש יחסית בסדר. 100 מיליון משתמשים פחות משנה. מה קורה עם כל הבאז וווייב? הם התאחדו לזה, לא? כן, הווייב זה בכלל זה... אין, הוא כבר די, הוא מת לגמרי. הבאז, כן, באז יש את השילוב הזה של באז בתוך ג'ימייל גם, וזה נראה שהם בהחלט מנסים לחבר את הכל שם לתוך גוגל פלאס. אגב, הם באמת יש להם את הסטטיסטיקות הכי טובות בעולם לדעתי על נתוני משתמשים בגוגל, בכלל. הם לא יכולו לחזות שזה יהיה כישלון, כאילו, הם לא יכולו לאסוף עוד קצת מידע של להבין מה קורה, או לחזות את העלייה של פייסבוק. אתה יודע, כבר ממילא עוברים על כל, לא כל, אבל עוברים על חוקי פרטיות ופוגעים בזה ואוספים נתונים על גולשים, אז כנראה שזה לא כזה יעיל. אגב, כתבתי על זה באיזשהו מקום. אז, תודה. אוקיי, בוא נמשיך הלאה. לפינה הבינארית, אוקיי? זו פינה שאנחנו חונכים פה לראשונה. בכלל, זה תוכנית של התחלות חדשות. אז הפינה הבינארית, למה קראנו לזה פינה בינארית? כי אנחנו נחליט מי האחד ומי האפס. שזה במקום מי המנצח והמפסיד, או מי החיובי והשלילי. ניתן את הציון הזה בין אחד לאפס לזה.
ונתחיל מ... לא יודע, לדעתי זה יכול להיות אפילו הסיפור ההזוי של השבוע. לפטופ גנוב של, של נאסא, יש בו איזה משהו קטן. כן. משהו קטן, שחוץ מתוכנות ודברים ולפטופ, יש לו את הקוד להפעיל תחנת חלל. כן, לשלוט בתחנת חלל הבינלאומית, אבל חשוב להזכיר שהלפטופ הספציפי הזה שנגנב הוא אחד מתוך יותר מ-5,000 אירועי אבטחה, אירועי ביטחון שקרו לנאסא בין 2010 ו-2011. אפס לנאסא, כן, אז בהחלט אפס לנאסא. אחד להגנב. אבל אני מניח שאי אפשר להפעיל באמת, אי אפשר באמת להפעיל את התחנת חלל הזאת. כן, אני לפחות מקווה שהקודים האלה צריכים לבוא ביחד עם איזושהי מערכת. מפתח משותף, מערכת, כן. מפתח ביחד. כן, שני מפתחות. שני אנשים וטביעת אצבע. לפחות יהיה לו קוד. תשמע, יכול להיות שעוד כמה זמן, אנחנו נראה שמישהו יוציא את הקוד הזה ויהיה אולי איזה פוסטר או איזה חולצה מגניבה כזאת, I've got the NASA code. כן, יכול להיות. גנבתי לפטופ וכל מה שהשגתי זה קוד לתחנת החלל, אתה יודע. כן. אוקיי, Windows 8, Kill Switch. כן, זה בהחלט אפס פה. אני טועה אם אי פעם ניתן פה אחד לווינדוס. אולי מייקרוסופט אולי, אבל ווינדוס לא, אני לא רואה את זה. על הזיון, זיון, יש להם את המכשיר הזה שזה זה אחד הפלופים הגדולים. הזיון, הבלטה הזאת להשמיע, וואו, זה היה אחד הדברים הזויים, פשוט בלטה. אז הווינדוס 8 יש לו קיל סוויץ', יש לו בעצם כפתור שמאפשר לך מרחוק לכבות את המחשב, נכון? לא רק לכבות את המחשב, זה משהו, כן, במקרה הזה זה אפילו קצת יותר גרוע מזה, זה לשלוט מרחוק או משהו יותר ספציפי, זה למחוק תוכנות מרחוק ולערוך קוד בתוך המערכת הפעלה מרחוק, שזה כן, שזה לא נשמע כל כך טוב. ההצדקה... כן, זה בהחלט אפס. אבל ההצדקה פה, אם אנחנו רוצים להקשיב למייקרוסופט, זה בעצם במידה ויש עלייה של איזשהו וירוס או מאלוור שמקבל תפוצה מאוד רצינית ונמצא פתאום בהרבה מאוד מחשבים, הם יכולים מרחוק למחוק את זה. את הווירוס הזה. זאת ההצדקה של מייקרוסופט לפיצ'ר הזה שהם מכניסים, שהם יכולים להסיר את הווירוס או את המאלוור הזה מרחוק. בוא נהיה כנים, זה נשמע כמו קשקוש אחד גדול. זה בהחלט נשמע כמו קשקוש, אבל חשוב להזכיר פה שגוגל גם יש להם את האופציה הזאת במכשירי אנדרואיד. היה מקרה לפני כמה חודשים שגוגל השתמשו בקיל סוויץ' הזה, בעצם בגישה מרחוק, והסירו וירוסים מרחוק מאלפי פלאפונים. אוקיי. אז האופציה הזאת נמצאת. מה שחדש פה זה שמייקרוסופט מציגים את זה במערכת הפעלה למחשבים, ל-PC. ככה שזה יהיה על לפטופים וזה יהיה על מחשבי דסקטופ. יש דרך להימנע? יש דרך לנטרל את הכפתור הזה, את הגישה הזאת? כן, לא להתקין ווינדוס. לפי איך שזה נראה, לא תהיה אפשרות כזאת. זה משהו שנמצא בתוך המערכת הפעלה. לא נראה שיש אפשרות לכבות את זה. עוד סיבה לחשוב על מערכות הפעלה אחרות. השאלה באמת, גם אתה אומר שגוגל עושה את זה, אני מניח, אפל גם עושה דברים את האלה באייפון? אני לא אתפלא. יש... הם הקדימו את כולם. כן, היה את הסיפור בזמנו של התוכנה שבעצם שאספה את ה-Carrier IQ, שאספה את הנתונים, וזה היה גם על אייפונים. על אפל גם השתמשו בזה.
אז אני לא אתפלא שרק הם משתמשים בזה. גוגל הודיע מראש, נכון? הייתי צריך לאשר את זה אם אני לא טועה. זה היה גם באנדרואידים, כן, וזה, בגלל זה, זה שוב, זה משהו שמראה שאנשים צריכים יותר לתמוך ולקדם את המערכות הפתוחות. אם אתה קונה מכשיר, אתה רוצה להיות אחראי על המכשיר, אתה רוצה להיות הבעלים של המכשיר, אבל מה שקורה פה הוא שאתה בעצם קונה מכשיר, אם זה לפטופ, אם זה מחשב רגיל, או אם זה פלאפון, ו... אתה לא שולט במכשיר, אגב, החברה שולטת בזה. באמת, למה אנחנו רואים פה באמת התקרבות של גוגל, וכאילו יש איזה אישור קו בין גוגל, מייקרוסופט, אייפון בעניין הזה, זאת אומרת, אף אחד לא נוקט איזה גישה של, למרות שתשמע, לזכותם של גוגל אפשר להגיד שראינו בכל מקום את העדכון הזה בנושא הפרטיות, ובכל מקום בג'ימייל הם כתבו, זה חשוב שתקרא על זה, גם קורה, ביוטיוב ראיתי, אבל כאילו יש פה איזשהו מין... כאילו מין איזה שהם כללים שכולם עושים, גם ברמה של, אתה יודע, קיל סוויצ'ים כאלה, וגם ברמה של פרטיות, מה העניין פה בעצם ש... בגלל שאין התנגדות מהלקוחות. אמרו אולי שיש להיות פה איזה משהו תרפאי. זאת הדרך, כן, זאת הדרך הכי טובה, פשוט להצביע, אתה יודע, להצביע עם הארנק, אם זה לא מתאים לכם, אל תקנו את המוצרים האלה, יש אלטרנטיבות. האמת שיש אלטרנטיבות גם חינם... לא באייפונים, אבל במערכות הפעלה. מבחינת תוכנות. כן. כן, מבחינת מערכות הפעלה ותוכנות, יש אלטרנטיבות פתוחות, חינמיות, ששווה לתת להם הצצה. כן, אוקיי, וזה האחד שלנו, מוזילה, היא מתכננת או שהיא כבר עושה את זה? זה בתכנונים. אוקיי, אז מוזילה... זה בדרך לאחד. זה בדרך לאחד, זה לפני אחד. זה חצי, זה לבד. מוזילה, שחיית על פיירפוקס, שפתחת את פיירפוקס, ותכנית לעשות איזה פיצ'ר תוסף, נכון? זה נקרא תוסף שם? איך זה נקרא שם תוסף? כן, זה תוסף לפיירפוקס. עכשיו, התוסף עצמו הוא... שמאפשר לך לעקוב אחרי מי שעוקב אחריך. נכון? בעצם. לתת לך אפשרות לדעת מי עוקב אחרי הנתונים שלך. כן, אבל... הכוונה היא שזה... התוסף עצמו הוא בבטא, אבל אפשר להשיג אותו במידה ורוצים להתקין. מה השם של התוסף? קולוז'ן. קולוז'ן. ואתה שם אותו עכשיו, והוא מראה לך מי עוקב אחריך. כן. יש את זה גם לקרום אולי? כרגע זה מוזילה, אז כמובן שהם... זה יצא לפיירפוקס. אותי הפתיע שלקרום, נגיד, יש את האדבלוק, שזה פוגע במודל הכלכלי של גוגל. אבל זה לא, גוגל לא מייצרים את האדבלוק. זה תוסף לקרום. אז אתה אומר, עוד מעט יכול שנדע מי עוקב אחריהם. באמצעות תוסף. כן. כן, זה התוסף אמור להציג את כל ה... במין אילוסטרציה כזאת של מין עץ עם ענפים להציג את כל את כל החברות, את כל האתרים בעצם שעוקבים אחריך. כן. שאלה אם בהמשך גם נוכל לנטרל את המעקב. כן, יכול להיות. טוב, הנה, זה עוד אפס נוסף. משטרה באיפה זה היה? איזה משטרה זה היה? באיזה מדינה? איזה משטרה זה היה? משטרת דנמרק. דנמרק? אני... כן. קשה להאמין של דנמרק, זה דנמרק. סתם. טוב, טוענים שזה טעונה. משטרת דנמרק חסמה 8,000 אתרים, ביניהם גוגל ופייסבוק, צנזרה אותם בעצם. כן. והם טוענים שזה היה טעות. טוב. כן. כן, הם טוענים שכן, שזה היה לכמה שעות, וזה תונזר, ואנשים לא הייתה גישה שם, והם טענו שכן, זאת הייתה טעות אנוש, אבל יכול להיות שזה פשוט היה התחלה של ניסיון. אתה יודע מה הדבר הכי גרוע בצנזורה? אני פשוט רואה פה את הבאנר הזה. אתה יודע מה הדבר הכי גרוע בצנזורה? סתם. זה שהדבר הכי גרוע בצנזורה זה... לגמרי. אוקיי, כן, אתה יודע, אפס לגמרי. כן. לדנמרק, פעם אחרונה שזה קורה שם.
אני פשוט נותן להם קרדיט יותר מדי גדול לדנים. כן, דנמרק. אוהב את האזור הזה באירופה. טוב, את הידיעה הזאת אתה צריך לקחת לבד, בוא תתן את ההסבר המלא, כי אני קצת לא מעורה בעניינים. אז בואו, מה מדובר פה בעצם? יש חברה, יש חברת אנטי פיראטיות בחברה בריטית שהורידו, שוב, בטעות, הם טוענים. יש המון טעויות בתחום הזה. כן, טעות, טעות סלש פרצו לשרתים שלנו, הורידו יצירה של קומיקאי מפליקר, שהם טוענים שעבר על ה-DMCA, שזה ה-Digital Millennium Copy Act, שזה חוק הגנת זכויות יוצרים בארצות הברית. אז הם טוענים שהייתה הפרה של החוק הזה, מיצירה של בפליקר. אז לאחר מכן החברה אמרה שפשוט פרצו לשרתים שלהם, וזה מה שקרה. כן. עכשיו הם פשוט מחקו את זה לגמרי. אז בינתיים מחקו את היצירה לגמרי? כן, זה היה מפליקר והם פשוט מחקו את זה. אז ומה, אין גיבוי לדבר הזה? לא, אבל פליקר נתנו לקומיקאי לפרסם את זה מחדש, וזה פורסם, אבל זה בהחלט עושה לפרסם את זה מחדש, מחקו לו את היצירה. יש לו את היצירה הדיגיטלית בסופו של דבר, אז הוא פשוט העלה את זה מחדש. אבל כן, זה קצת בעייתי. טוב, בוא נעבור לידיעה הבאה, שאני חושב שזה גם אפס, אבל נראה מה אתה אומר. יש פה הרבה אפסים. כן, זה יום של אפסים, איפה האחד? יש לנו הרבה אפסים, היה לנו אחד אחד. אנשים תתעוררו, אבל חכה, יש עוד בהמשך אחד. מסתבר שאפשר לגנוב את הסודות של הסמארטפונים שלנו, בעצם אנטנות יכולות לקבל מידע מתוך הסמארטפונים שלנו, נכון? בעצם כן, עוד לא פורסם פה מידע שלם על כל זה, אבל זה נראה ש... איזה אנטנות מדובר אגב? לא כתכוונתי איזה אנטנות. לא, לא, זה לא בדיוק האנטנות. המידע עצמו לא דווקא מגיע מהאנטנות, הוא מגיע מהשבבים שנמצאים בתוך הפלאפונים. הייתה הרצאה של... של בקונפרנס של RSA, RSA הם, כן, וידע הם אחראים על טכנולוגיות הצפנה. אז הייתה הדגמה של שהשבבים שנמצאים בתוך הפלאפונים בעצם מדליפים מידע על ההצפנה של התקשורת, ובעזרת זה כן, ובעזרת זה אפשר תיאורטית להאזין לשיחות. תיאורטית, אוקיי. כן. זהו, עוד לא יצא, זאת אומרת, הייתה את ההדגמה, אבל עוד לא יצא המידע השלם על כל המידע הטכני לגבי זה, אבל זה כרגע זה. אז זה גם עדיין אפס, אז זה עדיין לא אפס. זה הייתה את ההדגמה. זה בדרך כלל. כן, הייתה את ההדגמה, וזה בהחלט נראה לא טוב, אבל... כן, זה מאפשר פשוט לאנשים להזין לתקשורת, אז כן, אני הייתי קורא לזה אפס. אוקיי, אתה לוקח את הסיכון. כן. עוד, אני יודע מה זה. הסיפור האחרון, כן, כנראה גם אפס. אין לנו אחד לגמרי, יש לנו רק אחד אחד. לא, היה, כן, היה לנו אחד אחד של מוזילה, אבל יש לנו עוד סיפור אחד והוא כנראה גם אפס. גם גזרת מייקרוסופט, זה די משעשע אותו. אפס שני למייקרוסופט. אפס שני למייקרוסופט, והספירה, and still counting. אזור, נכון? נכון, זה השם של הענן שלהם, נכון? כן, השירות הענן של מייקרוסופט, כן. שהייתה לו איזה נפילה בגלל שהוא לא... לא ציין שנה מעוברת, נכון?
כן, זה נראה ש... לא תייחס לזה. כן, השנה המעוברת הפיל את השירות של מייקרוסופט. אזור, כן, זה Windows אזור, זה השירות ענן שלהם, שמש... הרבה, הרבה... אזור בישראל גם, לא הצלחה גדולה, אז אתה יודע... כן, אבל... כן, אבל... אבל זה, זה, זה מדהים לראות ששירות יחסית גדול מופל על ידי בג כל כך קטן. קצת Y2K כזה מבחינתם, לא? זה קצת בג 2000 השטות הזאת, נכון? כן, בג שטותי מאוד, אבל... צריך לדעת, זה מבג 2000, אתה יודע... מייקרוסופט, כן. זה די דומה לזה, נכון? מבחינת... כן, כן, שנה מעוברת. נקווה שעוד 4 שנים זה לא יקרה אותו. לא, אני אומר, מבחינת התקלה זה די דומה ל-Y2K. נכון? זאת אומרת, מבחינת... כן. זאת אומרת, הייתה, כן, פשוט בעיה עם התאריכים. לפינה שלך, פינה לא רק שלך, גם אני איש מחבב קוד פתוח, חדשות מהקוד הפתוח, קצת עדכונים ממה שקורה שם, אז מה יש לנו פה? רובוט? מה יש לו? רובוט מנתח? רובוט מנתח, כן. זה נראה ש... שפועל באמצעות קוד פתוח. כן, שמורץ על מערכת פתוחה. הרעיון הוא שזה משווק בתור מערכת פתוחה בשביל לאפשר לאנשים, או חברות ואנשים, לבנות על זה, להשתמש בזה בתור פלטפורמה בשביל לפתח טכנולוגיות חדשות בתחום. אז הרובוט מיועד בשביל, כמו שאמרנו, לעשות ניתוחים, לבצע ניתוחים. זה פשוט... אני כל פעם, אני חושב שלאט לאט אנשים גם אתה יודע, גם מה... בכלל מתחום המחשבים, וגם אני רואה ככה מקומות יותר רציניים, מתחילים להבין את מה שאנחנו כבר מפמפמים לא מעט זמן, לא בתוכנית הזאת, כי זו תוכנית חדשה, את עניין הקוד הפתוח. אז אתה יודע, אולי... שוב, אני חושב שאתה קצת חסיד גדול מדי של הקוד הפתוח, כי עדיין יש לו לא מעט בעיות, והאפשרות הזאת שם... יש בעיות, כן. אני חושב שכרגע הוא בשלב יותר טוב, כי הוא לא הגיע לשימוש מסיבי, אז אולי הוא נהנה קצת מהאפשרות. זה לא בדיוק נכון, בגלל שהוזכר, לא בתוכנית הזאת, בתוכנית אחרת, שלפחות בשוק הפרטי של אנשים... השרתים, נכון? זהו, בשוק הפרטי... הקוד הסגור הוא בהחלט המלך, זאת אומרת, Windows ואפל, מייקרוסופט ואפל בהחלט מרוצים שם, אבל בשוק של השרתים, שמריץ את רוב האתרים באינטרנט, וגם על מכשירי פלאפון, ו-embedded devices, מכשירים כמו כספומטים ומכוניות, לינוקס וקוד פתוח באופן כללי, גם BSD למיניהם, בהחלט שולט שם. יש להם את האחוז הגבוה יותר של השימוש, בגלל שאנשים או החברות במקרה הזה מבינות שזה מוכח שזה עובד, בגלל שזה פתוח ויש לך כל כך הרבה אנשים שמסתכלים על הקוד בכל זמן נתון ומתקנים את הדברים האלה, ויש התקדמות כל כך מהירה. זה בהחלט הפלטפורמה הזאת עובדת. אוקיי, רסברי פאי, האמת שחבל שאת זה לא שמנו בפינה הבינארית שלנו, אבל עדיין אפשר לשחק עם זה פה, נראה לי זה אחד לגמרי. רסברי פאי זה מחשב קטנטן, נכון? אפשר להגיד, די קטן מאוד. כן, גודל של כרטיס אשראי. קטן, זול. מדובר על $25 ליחידה בסיסית ו$35 ליחידה עם אינטרנט. שמאפשר לך בעצם לחבר מקלדת ומסך, נכון? מחשב קטנטן מאוד, כן. זול, כן. ועכשיו הוא מאפשר את הקייס שלו, את כל מה שמרכיב אותו, להורדה בחינם, בחינם, נכון? או שלא בחינם? המחשב עצמו הוא מגיע בתור לוח, הוא פשוט לוח כזה, כמו שאתם רואים, בתוך מחשב, לוח קטן עם כל החיבורים עליו. מה שהחברה מאפשרת, הם מאפשרים לכם להוריד את הקייס
ולהדפיס אותו במדפסת תלת מימד. בחינם. בחינם את הקייס? או שאתה יכול להוריד את זה בחינם? Mm-hmm. כן, אתה יכול להוריד את הקייס בחינם ולהדפיס אותו במדפסת תלת מימד. כן, מדפסת תלת מימד זה לא כל כך, זה לא כל כך שיהיה לך כסף במדפסת תלת מימד. כן, אבל יש מקומות שמציעים את זה, וכן, זה נגיע לזה שיהיה שיהיה לכל איפה שם קשה, לא? כן, כמו עם כל טכנולוגיה חדשה. זה בהחלט. זה מתקרב? זאת אומרת, זה משהו עוד שנה נוכל לנהל את השיחה הזאת שתהיה לידינו מדפסת תלת מימדית, ונוכל להדפיס את התוכנית הזאת? אולי בשנים הקרובות הייתי נותן לזה שזה יהיה ממש... אני רוצה להדפיס את התוכנית הזאת. כן, אי אפשר להדפיס משהו. אבל זה כמובן שהמחירים יורדים כמו עם כל טכנולוגיה חדשה שיצאה, הייתי נותן לזה 3-4 שנים לראות שכבר זה מתחיל להיכנס אולי לבתים. טוב, זה גם חדשות קצת קוד פתוח, אבל יותר פריפריאלי, הייתי אומר, ביטקוין, המטבע, לא יודע, שמצבו רע ממצבו של הלירה העיראקית לדעתי, לא? מה? זה לירה עיראקית? לא יודע, איזה מטבע עיראקי שהוא במצב מאוד בעייתי. כן. הדינר? לא. דינר, לירה עיראקית, לא יודע, נשמע לי שזה עיראקי. אז באמת, מה... שנינו נחפש מה זה, מה מטבע מעיראק. אבל בוא, אז מה בעצם, מה קורה שם? גנבו 20,000 דולר בביטקוין או משהו כזה? כן, בביטקוין גנבו מחברת לינוד, שהם חברה שמספקת שירותי אחסון, מספקים שרתים, גנבו מהם בפריצה, גנבו בסביבות 45,000 דינר עיראקי. כן, 45,000 לירות סטרלינג, שזה בסביבות ה-71,000 דולר בביטקוינים. כמה זה בלירה דינארית? בדינאר עיראקי. בדינאר עיראקי, זה הרבה בדינאר. אבל זה משתנה כל הזה. ביינים אולי זה כמה מיליון. אז רגע, בעצם ההאקרים שלהם פרצו לשרת של לינוד וגנבו סכום כזה. כן, גנבו מהם... יש איזה עדכון בביטקוין? ראיתי שעשית איזה בדיקה בשוק ההון של ביטקוינים, מה קורה עם זה? כן, יש עדיין... השירות עצמו תפס תאוצה יותר, הוא בהחלט היה בפיק שלו לפני... הוא עבר את הפיק שלו. בסביבות שנה, כן, הוא עבר את הפיק שלו, לפחות הפיק האחרון, היה כשהיה את כל המקרה של וויקיליקס ושהורידו אותם, ואנשים רצו לתרום לוויקיליקס, אז התרומות היו בעיקר דרך ביטקוין, בגלל שסגרו להם את הוויזה ואת הפייפל שלהם. אבל זה עדיין קיים, ועדיין יש לזה את האפיל, זה בהחלט נראה טוב לאנשים שרוצים אנונימיות מסוימת בפעולות הפיננסיות שלהם. בגלל שזה זה מה שנקרא סודו-אנונימי. זה לא אנונימי כמו מזומן, אבל זה יותר אנונימי מכרטיסי אשראי. אוקיי. אז זה עדיין קיים, זה עדיין רץ. למרות שיש אפשרות לכרטיסי אשראי אנונימיים. יש, אבל עדיין זה מחובר לזה פרטים. זאת אומרת, עדיין יש את הפרטים מאיפה זה הגיע וזה, אבל מה ש... אתה רוצה לשלם דרך האינטרנט. כן, אבל מה שקורה הוא שכמו עם טורנטים, הטכנולוגיה הזאת היא פיר טו פיר, היא מבוזרת, והטכנולוגיה עצמה תיעלם רק שהקליינט, שהלקוח האחרון ייעלם. אז הטכנולוגיה עדיין קיימת. אוקיי. בגלל שהיא מבוזרת. ולי היה איזה משחק, איזה, אתה יודע, הערה קצת מצחיקה על החברה הזאת, לינוד, אבל בעברית זה נשמע יותר טוב. כן, הם כנראה שאין להם שם דוברי עברית שחשבו על השם הזה. זה לא יהיה בישראל כנראה. תשמע, יש גם את נוד 32, אתה יודע שזה גם... כן. בוא נעבור לפינה נוספת שלנו, נקראת פוקליפטיקה. אני בטוח שנשנה את השם הזה בהמשך. כן. השם הוא בבטא. לגמרי. כל התוכנית היא בבטא כרגע. אולי אפילו באלפא. טקניקום, אל תשכחו. הטקניקום. הטקניקום. אז בואו נדבר על פוקליקטיקה. הפינה שלנו שמדברת על קליק ופוליטיקה. ואולי, אני מקווה שזה לא יהיה אפוק.
אפוקליקטיקה בהמשך. נכון, אצלך. אבל אני אפסיק לזרוע עם העניין. סנטורו מועמד למפלגה הרפובליקנית שאנחנו נורא אוהבים, באופן כללי. מועמד... קומיקאים גם אוהבים אותו. כן, קומיקאים מתים עליה. אז סנטורו מועמד למפלגה הרפובליקנית, לא יודע מה מצבו כרגע, אבל אני יודע, הוא לא מוביל, אם אני לא יודע, נכון? הוא מסיבות מקום שני שם. אוקיי, אבל בגוגל הוא מקום ראשון. ואנחנו תוכנית טכנולוגיה, לא תוכנית פוליטיקית, סתם. אנחנו לא תוכנית פוליטית, אז בוא נדבר, סנטורום וגוגל, סנטורום נתן איזו התבטאות אומללה, אפשר להגיד, על הקהילה הגאה בארצות הברית, והקהילה הגאה עשתה לו הפצצת גוגל, נכון? זה הביטוי. גוגל באמינג, כן. ההערה, עכשיו תציין, ההערה שלו לא הייתה לאחרונה, זה משהו... 2006, נהיה. בסביבות 2003. אוקיי. ולמעשה מאז יש איזה אתר שנקרא Spreading Santorum, נכון? .com. שאחד, לדעתי הוא עורך באיזה אתר אינטרנט אמריקאי, הגדיר את סנטורום, נתן לו הגדרה פוגענית, בוא נגיד ככה, אתם רוצים פשוט גוגל לי, תחפשו את זה ותמצאו, אני לא אתחיל להסביר מה זה אומר. וכרגע שהוא רץ למסע הבחירות, אז כשאנשים מחפשים את השם שלו, הם מגיעים לאותו אתר שמגדיר את השם שלו. וגם היה המון תלונות, וסנטורום, אם אני לא טועה, פנה גם לגוגל שיוציאו את זה, וכמובן זה לא עשו דבר. וזה מראה באמת את הכוח שבאמת שיש, אתה יודע, בשנות הזה של בוש, היה את העניין הזה של miserable, שעשו עליו איזה ממונח, בסדר, זה היה איזה הערת ביניים כזו. היום הבנתי שהעניין עם סנטורום זה ממש משפיע, אתה יודע, ברמה של, הוא מדבר על זה, וברמה של נגיד קומיקאים מנצלים את העניין הזה כל הזמן, אז אתה יודע, זה כבר מעבר לאנקדוטה, זה ממש משפיע על מה שעושה לו פגיעה במוניטין, וזה נושא ככה שהיה די הרבה, תעשו על זה גוגל ותראו על מה אנחנו מתקדמים. אוקיי, עוד משהו קשור לפוליטיקה, שמגיע גם מארצות הברית. אם הכתובת שלכם מסתיימת ב.com, יש אפשרות שהממשל האמריקאי יוריד אתכם, נכון? הוא יצנזר אתכם, הוא יסגור את האתר. כן, זה מתקשר לכל הדיבורים שהיו בחודשים האחרונים על דברים כמו סופה ואקטה וכל החוקי צנזורה הללו. אז כן, זה נראה שכל הדומיינים, דומיינים ה.com, הם... זהו, זה נראה שכל הדומיינים שנחשבים אמריקאים, שזה .com, .net, .org ו.biz למיניהם, נתונים להורדה על ידי ממשלת ארצות הברית. והייתה גם דוגמה לזה ש-Verisign, שהיא החברה שאחראית על רישום דומיינים, הם הורידו דומיין בשם הרשויות האמריקאיות, כן, הדומיין היה domain.com, אבל הוא לא נרשם בארצות הברית, אבל הם הורידו אותו בכל זאת. אפס? בהחלט אפס. יש לנו כמה אפסים מחוץ לפינה הבינארית שלנו, זה בהחלט לגמרי. אני חושב גם דברים שדיברנו עליהם בהתחלה, אייפד 3, לגמרי אפס. מינוס אחד. אתה יודע. אני רואה שגם לא דיברנו על סמסונג, יש להם אפשרות לסמארטפונים מתקפלים? כן, זה נראה שאולי הם הולכים להציג איזה משהו שמוציאו עליו פטנט, וזה נראה שאולי בשנה הקרובה הם יוציאו, ב-2013 שהם יחליטו להוציא משהו כזה על עם המסכים המתקפלים. אוקיי, טוב,
עוד פעם קצת חדשות על מגה אפלואוד, זה הרשויות האמריקאיות מבקשות הסגרה, נכון, של חשודים נוספים שקשורים, אני הייתי בטוח שמדובר רק ב... וואי, יש לך את התרים שלו. Kim.com. Kim.com, הייתי בטוח שזה רק הוא, אבל מסתבר. או Kim Schmitz. אבל מסתבר שזה לא. אגב, הוא ש... הייתה בדיחה... הייתה בדיחה קטנה מהסיפור שהיה לנו קודם, שהוא בטח חושב שאולי זאת הייתה טעות עכשיו לקרוא ל-Kim.com, כי עכשיו ממשלת ארצות הברית יכולים לבטל אותו. אוקיי, מה הייתי אם הוא קנה את הדומיין הזה? Kim.com זה הדומיין שלו. יכול להיות. בוא נבדוק את זה. בכל מקרה... כן, אז זה נראה שה... מאבק הזה לא מסתיים. הם הולכים, כן, שממשלת ארצות הברית רוצים להסגיר את כל החשודים ממגה אפלואוד. זה לא רק הוא, זה גם האנשים שהריצו את החברה. הוא פשוט המוכר ביותר, הפרצוף. טוב, ומקסיקו מאמצת חקיקה בקשר למעקב, נכון? כן. בקשר למעקב, שוב. רואים שיש איזה מין, לא יודע, משהו, מסע עולמי סביב ענייני מעקב. מה בעצם החוק המקסיקני אומר? מה בעצם העניין הזה? זה אומר שהם רוצים יותר להקשיח את החוקים ועל טלקומוניקציה, לאפשר להם להשיג מידע מתעבורות אינטרנט ותעבורות פלאפונים בצורה הרבה יותר פשוטה. אז זה מתקדם יותר לכיוון חזון ה-1984. אבל כן, זה בהחלט חלק מקמפיין יותר, קמפיין עולמי. מגל. כן, גל די עולמי של מאמץ של ממשלות להעביר חוקים לרוב דרקונים. אפס לגמרי, עזוב, לא, אין מה להיכנס. במסצ'וסטס, צלחתי את המילה הזאת, מפלגה קטנה, פיראטית, קוראת לחופש אינטרנטי, נכון? לחקיקה יותר מקלה בקשר להורדות, אני מניח. כן, שזה משתלב עם מפלגות שקיימות באירופה. כן, כן. ובדנמרק, בהולנד הם חושבים. כן, כן, המפלגות הפיראטיות זה בהחלט משהו שגדול באירופה. יש יותר קידום של המפלגה עצמה, אבל מסצ'וסטס, שלרוב היא נחשבת יותר לשמאל, יותר ליברלית, יש המפלגה מקבלת שם קצת תאוצה, והם גם רוצים להריץ שם יותר קמפיינים לקידום חופש באינטרנט. יפה, אז יכול להיות שממסצ'וסטס תבוא ישועה. NSA, זה בהחלט, זה בהחלט אחד. זה אחד, כן. זה אחד בשאיפה להיות בקמפות אחד. הסוכנות לביטחון לאומי, NSA, האמריקנית, אגב, מי שראה אויב המדינה יודע על מה אני מדבר. גם נכנסת לתחום הרשתות הפרטיות למעשה, אני לא כל כך יודע איך הם יעשו את זה, אבל הם יכולות בעקבות איזושהי חקיקה, נכון, חדשה, יכולים לעקוב אחרי, לרגל אחרי רשתות פרטיות. כן, זה יותר, הכיוון פה יותר רשתות רשתות של חברות, אז רשתות יותר מסחריות, זאת אומרת, אבל הן עדיין רשתות פרטיות, זה יותר, הם רוצים לקבל את האחריות הזאת, את הגישה הזאת, כרגע מה-DHS, שזה בעצם ה-Department of Homeland Security, אז ה-NSA רוצים להעביר את האחריות הזאת, זאת אומרת, את האופציה הזאת אליהם, את הכוח הזה אליהם הם רוצים להעביר. זאת החקיקה שכרגע בדיונים. אם אני לא טועה, יש המון ביקורת על NSA, נכון? זאת אומרת, יש... כן, היה את הסיפור שיצא לפני כמה שנים
על מדליף. כן, היה מדליף של AT&T, עובד לשעבר, שהדליף את המידע ל-NSA בעצם היה להם אצל AT&T, אצל שהם בעצם ספקית אינטרנט, היה להם חדר ספציפי של ה-NSA שהעתיק כל מידע שעבר דרך הספקית אינטרנט ונתן להם אופציה לנטר כל מידע שעובר שם, וזה יצא לפני כמה שנים. אז כן, ה-NSA בהחלט... הבדיחה היא שכשאתה מרים את הטלפון ואתה שומע איזה קליק בצד השני, זה ה-NSA. אבל כן, יש להם את אשלון, לא? את המערכת הזאת שעוקבת אחרי... נכון? זה חלק מה... אלה חלק מהסיפורים, כן. שאם אני אומר את זה עכשיו, אז כן? שאולי יסגרו אותנו, כן. אבל רק התחלנו, זו תוכנית חדשה. כן, רק אחת, אתה רואה, עוד אחת לפחות, כן. טוב, אז אפס לגמרי. טוב, יש גם סופה באירלנד. אין לי מה להוסיף על זה, נכון? אין לי פרדה. כן, זה בהחלט, זה בהחלט אפס, שזה נראה שהעבירו חוק הסופה האירי. כן, עבר... שוב, נכנס לכל הגל הזה שדיברנו עליו, של חקיקות בינלאומיות. טוב, בוא נעבור לפינה נוספת, עם שם יותר טוב, טר בוט. שזה עבור להיות תרבות, משחק עניין על בוט ותרבות. כנראה זה התחלף, אבל... זה גם באלפא. לגמרי, שם באלפא. אז מה זה דוקסט? דוקסט, מה זה המילה הזאת? הפעולה הזאת של דוקס, זה מגיע מ... D-O-X-E-D. כן, דוקס זה בעצם זאת הפעולה עצמה, אבל דוקס זה documents. סלנג אינטרנטי לדוקימנטס, הכוונה היא להוציא לפומבי מידע כולל על אנשים, במידה ויש לך שם אונליין, השם הכינוי שלך אונליין, אם עושים לך דוקס, אז זה אומר שהולכים להוציא את השם הפרטי שלך ואת הכתובת שלך וכרטיסי אשראי ועוד נתונים מזהים עליך. סוג של אאוטינג. לציבור, כן, אאוטינג, אאוטינג באינטרנט. של מסמכים גם. כן. אוקיי. אז אגב, עשו את זה לסאבו, הבחור שדיברנו עליו מההתחלה, נכון? כן, כן, הבחור המנהיג של לולסק. שלכאורה היה חפרפרת. טוב, אז למדנו איזה מילה, ושאלה, הנה עכשיו נדבר קצת על השאלה הזאת, האם גוגל... באמת מנוע חיפוש גוגל עוזר לנו באמת לבצע בחירות טובות יותר בעקבות החיפוש. אתה יודע, הרבה אנשים, אני חושב שגם אני ביניהם, תיארנו את גוגל כסוג של עץ הדעת מודרני, נגיד, קצת יומרני להגיד את זה, אבל בסדר. וכשאני שאלתי אותך אם גוגל באמת עוזר לנו לבצע בחירות טובות יותר, אתה ישר אמרת לא. עכשיו, למה אמרת לא? שלפני שהקלטנו. כי, ואז התחלנו לדבר על כל מיני דוגמאות שקראנו על איזה חנות, אמרתי בניו יורק או בניו ג'רזי, שכתבו עליו ביקורות שליליות, וזה עזר לו לקדם את עצמו, זאת אומרת, כי כתבו עליו, הוא היה, זה עזר כן, לו. כן, כל התזכורת עזרה. המון תזכורות, זה עזר לו לטפס במנוע החיפוש, והוא מבחינתו גם עשה שירות יותר גרוע, ואמר לאנשים, תכתבו עליי ביקורות גרועות, בשביל שאני אמשיך לטפס שם. ולמעשה, אתה אומר, אני מחפש את החברה הזאת והזאת. מצאתי אותו כי הוא עלה, אבל למעשה זו חברה מחורבנת. זו חברה שנותנת שירות גרוע. אז האם גוגל עושה לי פה עבודה טובה? במקרה הזה, במקרה הספציפי הזה, זה יותר, זה דוגמה לזה שאנשים לא עשו מחקר מעמיק יותר. שאנשים לא חכמים. כן, אם אתה מחפש, והדבר הראשון שאתה, אם אתה הולך לקנות משהו, הדבר הראשון שאתה קופץ לך, אתה קונה אותו בלי לבדוק עליו, אז זה לא כל כך חכם. צריך בכל זאת לעשות קצת מחקר. כן. וגם לא להסתמך רק על באמת חיפוש ראשוני. זאת אומרת, תעשו חיפוש מתקדם, לחפש גם אחד הדברים שאני יודע, שאפילו לכתוב את שם החברה ולידה סקם, ואז לראות כמה פעמים אנשים אומרים, או, אתה יודע, זה מה שנקרא למיטיבי לכת, אבל כמובן להיכנס, לקרוא ביקורות,
המדיה החברתית גם מאפשרת לנו לשאול אנשים, האם מישהו רכש פה ופה, האם אתם ממליצים על זה. אני לדוגמה עשיתי את זה כמה פעמים, לפני שרכשתי מצלמה, ואנשים נתנו לי טיפים, באמת, כדאי את זה, כדאי את האו, מה המחירים, זאת אומרת, גם באמצעות מדיה חברתית, לא רק גוגל, אבל גם גוגל, מאפשר לכם למצוא דיונים בפורומים, אז האם גוגל עוזר לנו לבצע בחירות טובות יותר? תלוי. כן ולא. המידע שם, אבל צריך לדעת לחפש אותו. טוב, בוא נדבר על, אנחנו עכשיו בפורים בישראל, גם פורים בארצות הברית, למעשה, טוב, זה. ורציתי ככה לדבר לפני זה, על מה שנקרא נשף המסכות של פייסבוק. התחושה באמת שאתה נכנס לפייסבוק, שבאמת כולם משתפים את כולם בהכל, ואין אנונימיות, ואין פרטיות, וסוג של איזשהו מקום שבאמת זירה חופשית, פתוחה, ונטולת, ובה הכל אותנטי לכאורה. ואז שאמרתי נשף מסכות, שוב זה מתקשר לפורים, קצת אולי מאולץ בהקשר הזה, אבל בהקשר הזה שאני לא זוכר מתי זה נחשף, אבל אני חושב שברק אובמה הודה באיזה רעיון שהוא לא מפעיל בכלל את הטוויטר שלו, או את הפייסבוק שלו, ומן הסתם... מפתיע. כן, זהו, אתה יודע, ואנשים הופתעו ואמרו, מה, איך זה יכול להיות שהוא לא מריץ את זה? כי זה ממש נראה אותנטי שהוא מעלה את זה ומעדכן, כן, כל היום הוא מעלה נאומים שלו, זה מה שהוא עושה. בטח, אבל בהקשר הזה, זה באמת לבוא ולהגיד, אגב, לדעתי פוליטיקאים ישראלים בכלל לא יודעים שיש להם פייסבוק, אני חושב... כן, הדברים הללו זה יותר משהו שמטפלים מהם זה ב... מחלקת השיווק או הנציג. כן, הסוכן של ה... במידה וזה סלבריטי. כן, נכון, סוכן, נכון. ובהקשר הזה באמת אנשים כאילו קצת, זה, אתה יודע, זה מתקשר גם לעניין הזה שדיברנו על גוגל מקודם. אנשים לא נוטים לחפש ולהעמיק בנושא. אגב, בהרבה מהמקרים, אם אתה תשאל אותם, את האנשים שם, מי מנהל, אני לא חושב שתהיה להם בעיה להגיד מי באמת מנהל את העמוד. זאת אומרת, אם נגיד, חברה כזאת וכזאת, הסוכן, הדובר, לא משנה, היועץ תקשורת, לא משנה. אבל הרבה פעמים אנשים באמת נוטים לחשוב שבאמת מה שהם רואים זה באמת, הפוליטיקאי יושב ומדבר איתם, והוא שם והוא נוכח, ובהרבה מקרים זה לא הוא... זה לא באמת מתנהלת שיחה, זאת אומרת, והרבה פעמים נאומים, או איזשהו תמונה, או איזשהו וידאו שהוא העלה, זאת אומרת, רק לעדכן את מה שקורה שם. בדרך כלל לא מתנהל דיאלוג, זאת אומרת, אני לא מצפה שברק אובמה יעשה לי לייק, או יענה לי, או... כן. זה פשוט... זה משהו ש... הפתיבות של אנשים, אני יכול להגיד. כן, כן. אבל אתה יודע, וגם ברמה הפרטית, אנשים באמת, התחושה הזאת, כאילו אנשים באמת אומרים הכל ועושים הכל באינטרנט, בפייסבוק, קצת תחושה של אנשים, קצת תחושה... כן, אולי אנשים מסוימים עושים את זה, אבל כן, זה... גם, אבל אתה יודע, הם בסופו של דבר בוחרים מה לעלות ומה לא לעלות. זה אמת, זה אמת, יותר נכנס לאזור של טוויטר. עושים טוויט על כל דבר קטן שהם עושים. כן, אבל אני אומר, עדיין, גם הטוויט, אתה עדיין, בסופו של דבר, הטוויט הכי אותנטי זה להגיד, אני כותב עכשיו טוויט. כן. כי זה, תחשוב, אבל כי זה תכלס מה שאתה עושה. כן. קיצור, מה שאני אומר להגיד, שזה סוג של נשף מסכות, אנשים מציגים שמה שהם רוצים להציג, הרבה פעמים, ולא בהכרח מה שבאמת קורה. זהו, אז תודה שהצטרפתם לתוכנית הראשונה של הטקני, טקני.com, טקני.com, וזהו, נתקדם הלאה, נראה איך אנחנו מסדרים עם כל הפינות האלה. כן, אולי נצטרך להוציא משהו מאלפא או לבטל. כן, תגיבו מה אתם אוהבים ומה אתם לא אוהבים, נשמח לשמוע מכם. אז זהו, הטקני, טקני.com. ביי, להתראות. להתראות.